אחרי התנדבת מזה 8 שנים בעמותת תהילה, ארגון הורים למען הורים וילדים מהקהילה הלהט"בית. אכן מנחה קבוצות הורים, מלווה ומכשירה את מתנדבי תהילה להקמת קבוצות בכל הארץ. בדבקות ובעקביות פועלת להעלאת הקהילה הלהט"בית למודעות הציבורית, ברמה העירונית והארצית. היא מעורבת בפעילות להקניית ידע בנושא לצעירים ולמבוגרים, ומסייעת להורים ולצעירים חברי הקהילה בהתמודדות בלבטים ובפתרון דילמות. לפני 3 שנים הקימה רחל את פורום הקהילה הגאה בשיתוף עיריית כפר סבא, ובמסגרת זו פועלת עם הרשות ועם ועדות הכנסת לקידום נושאים הקשורים לרווחה ולשוויון זכויות. כיום, כיושבת ראש הפורום, מעורבת באירועי חודש הגאווה, בקיום מצעד הגאווה בעיר ובהכנת תוכניות עבודה בתחום החינוך, הרווחה והתרבות. בזכות פועלה, היא תורמת לפיתוח סבלנות וסובלנות ולקבלת השונה בחברתנו, ומצליחה לסחוף אחרי הרבים הרואים בהתמדתה מודל לחיקוי הן במרחב העירוני והן בארצי. החל פעילה בפרויקט הסיפור האישי שלי בשיתוף עמותת חושן, שנועד להגביר את המודעות בנושא הלהט"בי ולהנגיש לקהל את התהליך שההורים עברו מרגע יציאת הילד מהארו. כמו כן, לוקחת חלק בפעילות הורה בקפה, מפגש של הורים לילדים להט"בים עם בני נוער באיגי, ארגון הנוער הגאה. בשל אישיותה הכובשת ואמונתה במטרה, מצליחה רחל לחולל שינוי מהפכני ומסייעת להורים ולמשפחות רבות להתגבר על משברים. רחל אישה צנועה, בעלת דרך ארץ, מסורה, בעלת לב רחב וחדורת שליחות באופן מעורר השראה.